חדש, בסייעתא דשמיא, מהיום תוכלו לשמוע את התשובות לשאלות שנשאלו את המגיד שיעור הרב הצדיק רבי רישנב על קשליטה בהודעה פרטית מיוחדת שתהיה ניתן לשמיעה רק דרך הטלפון ממנו הושארה השאלה. רק דרך אותו הטלפון ממנו הוקלטה השאלה. היכנסו לשלוחת שיעורי הרב הצדיק רבי רישנבלג, ולאחר מכן הקישו 3, ניתן לבחור להקליט שאלה או לשמוע את התשובה.